גרים בדירה? חשבון החשמל שלכם נע סביב 750 ש"ח? אתם צריכים אותנו. גרים בבית קרקע? חשבון החשמל שלכם נע סביב 1,400 ש"ח? אתם חייבים אותנו. בונים או משפצים? זה הזמן לבודד טרמית ולשלם שליש מההוצאות. תכנון בידוד הנכס עשוי לחסוך לכם כ100,000 ש"ח. כן, אתם קוראים נכון. רבים טועים בהחלטות הבידוד ומפסידים המון כסף. תכנון נכון ומקצועי יאפשר לכם לגור בבית פסיבי, נוח טרמית ולא מבזבז אנרגיה לקירור וחימום, תוך שמירה על איכות החיים שאתם לא הכרתם. בידוד 360, המומחים בבידוד טרמי ואקוסטי למבנים מכל הסוגים, בנייה חדשה ושיפוצים, לבונים דוח לתקן 5281 בר קיימא. לקבלת ייעוץ מקצועי חייגו אלינו 053-629-0007 או כנסו לאתר www.bidud360.co.il.